אני אוהבת אותך, כתבה ריקי זקן. אני אוהבת, אוהבת אותך, עד השמיים. ואני אוהבת להביט לך בעיניים. אני אוהבת, אוהבת אותך, קרוב. לכי אלכי, נשיקה במצח, אוהבת אותך, שמח. כשאתה עצוב, הוא מתרחק, אני רוצה לבוא, הוא מחבק. אל תתרחק, אל תהיה עצוב, גם אם נפרדת, יום אחד, תשוב. הכעס הוא גמד קטן, וגמדים לא אוהבים לכעוס. לרוב הם רוצים לאהוב. תהיה סלחן ושוכח, אני יודעת שאתה ילד שמח. אני אוהבת, אוהבת אותך.